שלום. שלום. ידועים אלא לנוהגים בהם בלבד. עם אחד היפים שבהם אני מבקש להפגיש אתכם. כששירה זו נשמעת, השעה היא 3 לפנות בוקר בלילות שבת חורפיים קרים. אחרוני המאחרים בנשף כבר חזרו לביתם, ולישנים נדמה ששינה בשבת רק היא בלבד תענוג. לאלה המתאספים כאן עונג שבת אחר לגמרי. כאן בשכונת נחלת ציון או בשכונת הבוכרים בירושלים
מתאספים אנשים, ובמשך שעות ארוכות, עד שעת שחרית בסביבות 7 בבוקר, 4 או 5 שעות, שרים שירי קודש. מנהג כזה קיים אצל יהודי מרוקו בצורה אחת, ובאופן שונה קצת אצל יהודי ארץ ישראל וסוריה, כמו שאנו מקיימים כאן בבית הכנסת הזה. מנהג ישן ויפה הנמשך עד עצם היום, הלילה הזה. שרים בשעה כזו. בחוץ עוד מעט יתחיל לעלות עמוד השחר, ואור יסלק לאט לאט את חשכת הלילה. על מוטיב השחר כתבו הרבה משוררים, ביניהם רבי ישראל נג'רה. הוא כתב פיוט שכל בית משלו מסתיים בפסוק עם המילה שחר. שחר איננו מציין רק את השעה המסוימת ביום, הוא מסמל גם שחר של האדם, שחר של העם, שחר של הגאולה אחרי חשכת הגלות. וכשהסולן מושך ומושך במילה שחר, כמו מצטלצלים דברי אותה אגדה יפה שבמדרש על רבי חייא הגדול ורבי שמעון בן חלפתא שהיו מהלכים בבקעת ארבל. ראו את איילת השחר שבקע אורה. אמר רבי חייא לרבי שמעון, ברבי, כך היא גאולתם של ישראל. בתחילה היא מנצנצת כמעה כמעה, ואחר כך היא הולכת ורבה. כמו השחר הזה, ההולך ומאיר לאט לאט עד שיגיע לאור הבוקר.
למעלה מ-60 פיוטים מושרים במשך הבקשות, בעלי תוכן שונה, צלילים שונים וסולמות מוזיקליים מגוונים. מתקני הבקשות דאגו שכל אלה יהיו מקשה אחת. מבחינה מוזיקלית זו בעיה לא פשוטה. הפתרון שמצאו לה נקרא בשם פתיחה. אחד החזנים שר פסוקים מספר תהילים, והוא מחבר עליהם במקום אימפרוביזציה. על ידה הוא מעביר מן הצליל של השיר הקודם אל הצליל שבו צריך להתחיל את השיר הבא. אך לא רק את הצליל, גם את הסולם. הוא מבצע מודולציה מן הסולם והאווירה של השיר הקודם אל השיר הבא. כך עתה שרים ואני אשיר עוזך וארנן לבוקר חסדך, והחזן יעבור לפסוק ברון יחד כוכבי בוקר, ומשם ישירו כולם שירים על הבוקר. בוקר איננו מציין רק תחילתו של יום בדיוק כמו זה של אתמול. הוא מסמל בשירה התחדשות. התחדשות של העולם, התחדשות של האדם. כמו נשמתו עולה למרום וחוזרת מחודשת. נשמע תקף את שירו של רבי שמעיה, אודה לאל לבב חוקר, ברון יחד כוכבי בוקר. שיר על הבוקר המתחדש, על האדם המתחדש. ושרים אותו ילדים המציינים בבקשות את ההתחדשות, התחדשות של מנהג הבקשות בבוקר כמו זה. ברון יחד כוכבי בוקר ויריעו כל בני אלוהים
לשורה האחרונה, חזק אנשי קהל צובה, ברכה רק לקהל מסוים של צובה, ומכאן רמז לתולדותיו של המנהג. צובה, ארן צובה, היא לפי המסורת חלב שבצפון סוריה, קהילה מן העתיקות בישראל, שהעניקה לא רק את כתר חלב המפורסם בלבד, אלא גם את גדולי הרבנים שקמו ליהדות המזרח בדורות האחרונים. בעוד דבר אחד הצטיינה קהילת חלב, במוסיקליות עשירה. ואומנם יחד חברו גדולה בתורה ואהבת שירה בגדולי הרבנים. ועוד בסוף המאה ה-18 הם תיקנו את מנהג הבקשות. לקחו משיריהם של משוררי ספרד, משיריהם של המקובלים בארץ ישראל ובסוריה, הוסיפו שירים משלהם וגיבשו את מנהג הבקשות שיצא מחלב ונתפשט בכל ארצות המזרח התיכון. גם בית הכנסת שבו אנו נמצאים נקרא בית הכנסת החלבים. הוא נוסד לפני למעלה מ-70 שנה על ידי יוצאי חלב, והוא אחד מן היפים והמעניינים שבירושלים. ארון הקודש שלו בכותל המזרח כולו עשוי פיתוחי עץ נהדרים עם מוזאיקה דמסקאית יפה. ואגב, סיפור מעניין, האומן היהודי יוצא גרמניה הרמן שטרוק, ממייסדיו של בית הספר בצלאל, כשראה את חיבתם של החלבים לבית הכנסת שלהם ומאמציהם לפאר אותו, התנדב ובמשך 6 חודשים צייר את ציורי הקיר שבו, סמלי השבטים, אורנמנטים יהודיים מקובלים ופסוקים, וכך בית הכנסת הפך להיות מן המפוארים והיפים, גם בצורתו וגם בשירתו. משירי שחר ובוקר עברנו לפיוטים על הנושא יום, ומפיוטי יום יעברו תכף לפיוטי יום השבת, מרכזם של הבקשות. יום זה שיר בונה
המשורר שכתב את הבית האחרון ברך את הבאים לבקשות: חזקו ואמצו בראש השמורות, קומו העריצו לאל בזמירות. מי שרואה את ההתלהבות של השרים נוכח שהברכה באמת מתקיימת, שרים בחוזק ובאומץ. כך ימשיכו לשיר עד אור הבוקר. את המשך שיריהם נשמע, אם ירצה השם, בחלק השני של תוכניתנו בשבוע הבא. משתתפי הבקשות שקמו בשעות הקטנות של הלילה שרו כבר את כל החלק הראשון של הבקשות והגיעו עתה למרכז הבקשות, לשירי השבת. שירים אלה הנשמעים עתה הוקלטו כמובן ביום חול. הרגשתי כרגע קצת מוזרה, בקשות ביום חול, וזה מזכיר את אותה אגדה במדרש על אנטונינוס, הקיסר הרומי, שהיה ידידו של רבי יהודה הנשיא. פעם אחת התארח אנטונינוס אצל רבי יהודה הנשיא בשבת. הביאו לו תבשילים צוננים וערבו לו, מצאו חן בעיניו. פעם אחרת התארח אצלו בחול, הביאו לו תבשילים חמים ולא ערבו לו. אמר, אותם ערבו לי יותר. השיב לו רבי, תבלין אחד הם חסרים, שבת הם חסרים. כשהבקשות הם באמת ביום השבת, מורגש התבלין, מורגשת האווירה של שבת. אבל לא רק האווירה היא של שבת, גם תוכנם של הפיוטים מלמד על יום השבת. הוא מאיר את השבת מכל צדדיה. כך למשל, השבת כזכר למעשה בראשית, בפיוט של רבי אברהם אבן עזרא על בריאת העולם. Shabbat
רשם בדעתה הפיוט כשמירה שבת ואחריו הפיוט אליו מהקשב הישלם, שניהם מפרי עטו של רבי אברהם אבן עזרא, מבליטים צד אחר בשבת, את הצד של הלכות שבת. כאן לא בשיעור מפולפל, גם לא בדרשה, אלא בדרך של שירה. חזן שר וקהל עונה, חוזרים ומשננים את הלכות השבת. כך שרו על שבת שהיא אות בין ישראל ואלוקיו, ולכן דברי סחורה או דברי צרכים אסורים בשבת, כנגדם אהגה בתורת אל ותחכמני. או למשל הדין שאסור להתענות, אסור לצום בשבת, כך למדו חכמים, לבד מיום כיפור עווני. כך ילכו וישננו, יספרו על התפילות הנאמרות בשבת, על למתת מלאכות האסורות בשבת, 100 ברכות הנאמרות בשבת, לימוד של תורה בדרך של שיר. אגב, בבקשות מקובל גם ללמוד תורה בדרך שונה. בדרך כלל עושים הפסקה בבקשות ובאים רבנים ודורשים בפני הקהל. החל מהראשון לציון הרב הראשי המרבה לבוא לבקשות, רבני הערים, רבני שכונות, ראשי ישיבות, באים ודורשים בפני הקהל על פרשת שבוע, בדברי מוסר כלליים או אקטואליים, מדברים על ערכה של השירה, וגם בדרך זאת מקרבים תורה ושבת אל הקהל הבא לשיר ביום השבת. Yeah.
יוצאים שיעור יוצאים שיעור גלגוליהם אלפיים אמרם אלפיים אלפיים בשבת חוץ מהממון שלהם לכם יזכו לעולם שכולו שבת הם מדליקים המנורה שמן זית זך וברח הם מדליקים המנורה שמן זית זך וברח הם מדליקים המנורה שמן זית זכו ברח הם מדליקים המנורה שמן זית זכו ברח הם מדליקים המנורה שמן זית זכו ברח בשבת
והפעם זה שיר המבליט את השבת מצד היותה בעלת רוח מיוחדת, נשמה יתרה. שיר שכתב רבי יעקב עבדי מרבני חלב, והוא מוביל אותנו אל השיר הבא, שירו המפורסם של הארי הקדוש רבי יצחק לוריה, יום זה לישראל אורה ושמחה. שומעים כאן גיוון רב מאוד של השירים, והשאלה המתעוררת היא מה בעצם מקורם של כל המנגינות הללו. בדרך כלל כשישנם שירים ישנים שמקורם אינו ידוע אומרים המנגינה עממית, אבל גם את העממי הזה הרי חיבר מישהו. במקרה שלנו אל תתפלו, אלו פשוט שירים ערביים או טורקיים ישנים, שירים לאומיים של הגויים, שירי אהבה וכיוצא בזה, שתאמו את מנגינותיהם למילים. מתעוררת השאלה כיצד הכניסו מחול אל הקודש. זו אמנם שאלה הלכתית, ורבנים עסקו בה, אך פסקו בה להקל, ועל ידי כך הצליחו החכמים לקרב את אוהבי הזמרה אל בית הכנסת. מנגינות אלה נשארו, מחבריהם מתו, שלטונם אבד, המילים המקוריות נשכחו לחלוטין, בבקשות הם נשארו, וכך במקום לצאת מבית הכנסת לשמוע את השירים בחוץ, באים אל בית הכנסת לשמוע את המנגינות, והפעם לא בהקשר של המילים הערביות שנשכחו, אלא בהקשר של ירושלים והמקדש, שבת ותורה.
נפשנו באורו שמחה שמח נפשנו באורו שמחה שמח נפשנו באורו שמחה עכשיו הגיעו אל מזמור שיר ליום השבת, המזמור בתהילים אשר אנו מקבלים בו את השבת מיד בכניסתה. מזמור זה מושר על ידי החזנים באימפרוביזציה. הולכים ושרים פסוק אחרי פסוק עד שיעיר היום, והקהל נח קמעה, מקשיב ומקשיב, וזהו זמן להקשיב ולהרהר. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך. לפני שנים לא רבות, כשקמתי אני וחבריי הילדים לבקשות, היה נדמה לנו שאנחנו בין האחרונים אשר מקיימים את המנהג הזה, לקום בשעה מוקדמת כל כך בלילה, לדבר שהוא בעצם אפילו איננו דין. והנה היום, כאשר אנחנו באים לבית הכנסת, ואני יודע שלא רק כאן, אלא בעוד הרבה בתי כנסת בירושלים, הולך ומתחדש המנהג. ילדים לומדים אותו, והם מעבירים הלאה, דור לדור. המנהג הולך וחובש יותר ויותר עדות שלא הכירו אותו. יתר על כן, אנשים רבים התרחקו מסיבות כלשהן מבית הכנסת, ואולי אפילו מקיום מצוות. ורבים שבו אל בית הכנסת דווקא דרך הבקשות. אמרו, הרבה פתחים למקום. אם כך הרגשתי היא שהבקשות הם שער גדול, והוא פתוח. Be
ידיד לפי